שלום שרפויים וסקיצואים, כאן ניטביט מצוות פריל, FPV רייסינג ישראלי. היום אני אסביר כיצד אנחנו מגדירים פלסף וכיצד אנחנו בודקים שהפלסף שלנו תקין לאירועי המרוצים העתידים לבוא. בסרטון אני אדגים על נייס 32 עם קלין פלייט או בטה פלייט של בוריס, השתבח שמו לעד, והמקלט של FR Sky D4R2. את הפלסף אנחנו נגדיר בשני רכיבים, אנחנו נגדיר אותו בנייז ואנחנו נגדיר אותו במקלט. במדריך הזה אני יוצא מנקודת הנחה שעשיתם כבר ביינד למקלט עם השלט, ושאתם יודעים לעבוד עם תוכנת הקלין פלייט, ובואו ניגש ישר לעבודה. יש לי רחפן פה מוכן. לפני שאנחנו מתחילים להגדיר, אנחנו נסיר את כל הפרופלורים. ולאחר שהסרנו את כל הפרופלורים, אפשר להתחיל בהגדרות. נחבר את הרחפן למחשב. התחברנו לתוכנת הקלין פלייט. הפלסף שלנו יש לו טאב ייעודי שנמצא כאן, אחרי קונפיגוריישן. הברירת מחדל של הקלין פלייט של הנייז היא פלסף מופעל עם הערך הדפולטיבי הזה, שזה בסדר גמור לנו. המטרה כאן בתהליך הזה זה רק לוודא את זה, שבאמת זה מופעל. אם אתם לא רואים פלסף שנמצא כאן, בגרסאות קודמות הוא נמצא בקונפיגוריישן. הוא יהיה בין RSSI ל-GPS, אבל אותו דבר, רק לוודא שהוא פועל והערך הדפולטיבי נמצא על 1000. הכי חשוב כמובן לשמור, Save and Reboot. אחרי ששומרים עושים Disconnect, Connect, הולכים לאותו ערך, מוודאים שהוא מופעל. זהו. שלב הבא זה להגדיר במקלט שלנו. שלב ראשון, מדליקים שלט. Welcome to Toronto's. כמובן הסרנו פרופלורים, מדליקים רחפן ועוברים לטאב של הרסיבר. יש לנו שליטה, אנחנו מזיזים את המצרת עד למטה, מקבעים מצב טיסה או רייזן או אקרו, משהו פשוט לא אר מוד, וכמובן יש לכם סוויץ' לארם ודיסארם, אנחנו עושים דיסארם. אנחנו מביאים בעצם את השלט למצב של דיסארם ומצרת עד למטה. בעצם יצרנו סנפשוט של הערוצים שלנו. הסנפשוט הזה יצא לפועל ברגע שמתרחש פייסף. כדי לקבע את מצב הסטיקים והסוויצ'ים, אנחנו נלחץ לחיצה של עד שנייה על כפתור המקלט שלנו, ונעשה בדיקה מהירה שזה פועל. איך נעשה את זה? נרים מצערת, נכבה שלט, ואנחנו מצפים שהמצערת תרד, באמת ירדה כפי שאתם רואים. מדליקים שלט. אנחנו נבדוק את זה על חצי רטוב, נעשה ארם, נרים מצערת, מצב טיסה אר מוד, נכבה שלט. המנועים נחבו אחרי מספר שניות. זאת בעצם הבדיקה, מדליקים שלט, רואים שיש לנו שליטה חזרה. חשוב מאוד לוודא שאין לכם מצב של idle up שאתם עושים את החיול, כי אז המצערת לא תגיע לאפס. אתם יכולים לוודא את זה כאן. בגדול סיימנו, אנחנו נעשה עכשיו בדיקה רטובה לגמרי. אנחנו נעתק את הנייז מהמחשב, נוציא סוללה, השלט דלוק, נחבר סוללה. עכשיו כאילו אנחנו מטיסים, דורכים, מפעילים, מנועים, מעביר למצב אר מוד. נכבה שלט. אחרי מספר שניות, גג 2 שניות, המנועים נחבים, מדליק שלט, מקבל שליטה חזרה. וזהו, סיימנו להגדיר פלסף. אני מקווה שהמדריך הזה עזר לכם, ובהצלחה.